שלום חברים וחברות שאתם צופים בי, זה הסרטון הראשון שאני מעלה ליוטיוב פעם שנייה, אבל לא כזה סרטון אחר. אני בתשע ולי קוראים שלי, ואני היום מראה לכם איפור שאפשר לקנות בכל מיני חנויות. אוקיי? נתחיל ב... בוא נראה. נתחיל בסומקים. יש כל מיני סומקים בכל מיני צבעים, בצהוב, בוורוד, בוורוד בהיר. בוורוד כהה, בסגול כהה, בכחול כהה, בוורוד פוקסיה. ועוד בעיר כחול. חכו שנייה. עכשיו נעבור לצבעי מים. כן, יש פה צבעי מים ממש טובים שקונים אותם בסקארה. למשל, הנה אני אעשה לי פה, זה צבע גוף, זה נראה זה חום, וזה תכלת. זה צבעים שיש פה, ויש עוד צבעים. יש בצהוב גם, יש גם בצהוב, יש גם בצהוב. זה הצבעים היחידים שיש, קונים אותם בסקארה. אוקיי, נעבור עכשיו ל... נעבור עכשיו ל... עפרונות. בעצם יש עפרון בצבע אדום, בצבע תכלת, אוי, בצבע תכלת ובצבע שחור. בואו נראה לכם. הנה, אדום, תכלת, שחור. קונים אותם בסקארה כמובן. כל מה שקניתי פה, קניתי בסקארה. נעבור עכשיו לצלליות. יש צלליות כחול. מכחול כעד שחור. יש ורודים מסגול כעד סגול בהיר. יש ירוק מטורקיז עד חום. עכשיו נעבור לצבעי מים. רגע, צבעי מים. הנה צבע מים. אוקיי, יש גם נצנצים, אני מראה לכם עכשיו. הנה נצנצים. מכל הצבעים יש. ומכחולים. יש לי המון מכחולים. הנה מכחולים. מכחולים,
כל פעם מכחולים יש עשר נקים, יש כל מיני דברים. ועכשיו אני מראה לכם את הסיפור שלי. ביי ביי.